שלום, שמי אמיר דרורי, אני מתכנן פיננסי בפיוניר בית השקעות, אני נמצא עם עופר בן דור, אחד האנשים המוטיבציונים ביותר שנמצאים או קיימים כרגע בישראל, ורציתי לשאול אותו מספר שאלות על נושאים של הצלחה. הרבה אנשים או אנשי עסקים שאני פוגש רוצים להצליח בעסק שלהם, אך הם די מבולבלים, אולי מרוב כישרונות או מרוב דברים שהם רוצים להגיע אליהם, וקשה להם מאוד להתמקד. איך מתמקדים מתוך שלל הכישרונות, כמו שלך יש הרבה כישרונות או הרבה תחומים שאתה יכול להצליח בהם, איך מתמקדים בדבר אחד ואיתו הולכים עד הסוף? קודם כל אני לא בטוח שחייבים להתמקד בדבר אחד, אני חושב שאפשר להתמקד במספר דברים. המילה מיקוד היא לאו דווקא לדבר אחד, המילה מיקוד היא ערך בפני עצמו, ואני חושב שאת המיקוד אנחנו עושים כאשר אנחנו מבררים לעצמנו מה באמת הרצונות האמיתיים ובוררים את העיקר מתוך הטפל. ואז בעצם אנחנו גם מפנים את הזמן ומתכננים אותו באופן כזה שעוסקים בדברים שמהותיים ומשמעותיים עבורנו.